Elsie, babe, but you are shut. I election. Hello, David. Shalom, David. Hello. Shalom, David. Manishma. Oh, Kol Beseder. Any poor, any Mukhan ready? Le Mori read, but at a very green in at him. Imani Yahole Avodal Ketzel. Metsuyan, Metsuyan. EJ, you look very cold. Yeah, I'm very, very cold. Any Calmeyad, any. Dan. Yeah. Vegana. You're at Geshem, so it's the Lord. No Calmeyad. F1. Karagil. Seattle. Here in Birashel Geshem. Yeah. Geshem Kol Hazman. Seattle, the Ira Birashel Geshem. Ken. Ken. Nahon Meon. ואני אגיד שלום, שלום, שלום לכולם. שלום. זה כיף לראות אתכם הרבה אנשים היום, איזה כיף. איזה כיף. וואו. טוב, אז שלא לבזבז זמן יותר מדי, כי סוף סוף יש לנו הרבה אנשים מההתחלה. I don't want to waste too much time. We're finally a big group from the very start. It's not always like that. Let me just give the tradition. הגענו חצי שעה. אני הגעתי חצי שעה יותר מוקדם, כי יש לנו קבוצה סודית של מוקדימים. We have a secret group of early comers. So now you guys, this link, this room is like for you. So if you agree to meet at some other time or come earlier, yes, it's mostly usually available. Yeah, so cool. Okay, well, for the first comers and just for all of you, because magia lachem, I start as always with the thanks to the patrons. This event is Hebrew Practice Project. It is created by thehebrewhub.com. That's me, Alisa Zingerman. That's my Hebrew school, online Hebrew school for grown-ups, for English speaking grown-ups. Oh, okay, now I said it. And created with the it is created with the help of the people who support this project and donate. Every donation is very welcome. Every cup of coffee really counts. So toda lachem, Tara, Michelle, Merv, Brian, Etana, Maeli, Josh, Alexei, Inge, Michael, Yona, Alisa, Larry, Frank, Gail, Linda, Michael, Orlando, Valerie, Lisa, John, Odile, Doris, Anna, Sean, David, Shira, Julieta, Karina, Kara, Brett, Barry, Alex, and Sarah G. Toda Rabba Lachem. You are supporting this project and you are donating from yours and helping others come for free and helping me pay the teachers. So toda mamash, we wouldn't be here without you. Okay, this is something I start from. Now, all the information, if you don't know if you don't know about this project, you go to thehebrewhub.com/practice, type in your email and you get all the information to your mailbox. Check spam and promotions. Sometimes, you know, technology. We are recording this meeting, so if you're here, you agree, because that's how people find us, and that helps those who can't come, but they want to watch the lesson, so it's for them. It's on my channel, on my YouTube. It's not, you know, too public, but, you know, it's not too big. And on my Facebook group, so it will be posted there. And if you want to find it afterwards, that's where you find it. Teachers, if I stop sharing and let's wave. Yes, yes, Tila is waving already. Tila, Nastya, the ten of Nefi. Nastya, you're the third teacher. Nastya, there is Nastya. Yay! Here, we are the teachers. And it's always a good practice for new students to indicate that we are the teachers. There are many faces here. And again, it's a routine joke, but yes, students are asking, at medaberet ivrit kol kach yafe. And then Tila is answering, ken, noladeti ba'aretz. So yeah, so here we're at indicating the teachers, here we are. What else?
and teachers are giving lessons, just talk to them directly. If you need a private lesson, they would be happy to. Again, this is not a course, it's a practice opportunity. Lessons are not connected, there is no homework. If you want homework, by the way, today is the last day of early bird discount for the speaking course from the Hebrew Hub. Here is the picture of the bird that slayed, just to illustrate. And you all got an email, hopefully, about it. So the scout is over today. Whew. And this is it for the introduction. Now, Nastya, the mic is over to you. Who is in which group and in which room? Okay, I'm trying not to... to make it messy this time. okay, now I'm sending a link to the main group where you will find the links to all three classes, three rooms. So it is main document. Okay. Here. Today, Mathilim beginners, you go with Tila. Okay, beginners. Yeah, and while Nasty is posting, I've just added one slide thanks to someone's remark, and it was such a smart remark. Remember to mute your mics. If you want to speak, of course, unmute, but sometimes there are noises you don't hear, but the mic gets the noises. You won't hear that radio in the other room. We will. So just by default, mute. And it's in the presentation. Toda. Thank you. Yes, my link is here. Okay, great. Okay, and second. And I'll share screen yes. to the main doc while you are at it. Here is the main doc we're talking about is this. That's the links are all posted in the chat. But if you are suddenly disconnected and want to come back straight to the room and not via main room, then you have it all here in this document, and link to the document is in the chat as well. And you, and if you are subscribed, then you get it in the reminder, you get it in the email. Yep. So all my aggressive caps lock is done. So you can see all the links. Yep. Okay. Any new people here? Everyone understand what's happening and where you are going? Any questions? Okay, great, good. Okay, אז שנתחיל? נתחיל. יאללה, שיהיה שיעור כיפי לכולם. שיעור מעלה. תודה, יאללה. It's not happening. Those who כתב שהיא חדשה? Alisa. Ah, Christina, I have no idea what's going on. Oh, great, great. Christina, just in general, do you want to go with the beginners or with the intermediate or the advanced? Christina? Can you type? Your mic is muted. Yeah, if you're speaking, you're muted. Yeah, thank you, Vincent, for alerting me. I missed it. Yeah. Christina? The intermediate. Hear me now? Yes, we can. Can you hear me now? Yes, we can. Which yes? level okay. are you approximately? Are you a beginner? Hi, everyone. I'm somewhere in between
beginning and intermediate, so I'm not sure where I should go. So if you joined, did you see the links posted in the chat? Do you see the links posted in the chat? The caps. I'm looking. I see one post that you posted to everyone, and it says intermediate, and there's a link. So should I go to that link? So I'll post it again. Wait a second. So we have several rooms. That's how it works. We have several rooms. Okay. This is the main room, and we have a rotation. Each time, different people are with different teachers in different rooms. So each time we post who goes where. So the beginners, so you, here is the main document. Have a look. And wait a second. I'll share the screen so you'll see it. Sure. So here is the document. Here is the document, you see? And document says intermediate, and there is link above. Advanced, link above. Beginner, link above. So here is the link to this main doc, just so that you have it. Okay? Have it, open it, keep it open. So that if you want to switch room, you can. Now, try entering the beginners and see if it's interesting enough for you. If not, you have this big document with the link where you can go if you want to try the intermediate, okay? Or you want to start with intermediate. That's up to you. Well, maybe okay, start great. With, thank maybe you so start much. With intermediate. Yeah. Here, posting the link to intermediate. I think I'll start with intermediate, start with intermediate, yeah. And then downgrade if it's difficult. That is smarter. Okay. Welcome, Christina. Happy to have you. And hope you come again. Okay. Thank you. Okay. Mitkadmim here. Advanced here, right? Okay. Maze? Ulai, ani lo betuha, but aval ani enase. Aval tenasi, tenasi, nachon, nachon, yofi. Lama lo? Kol hakavod. Bekitzor. Bedyuk hayom, itchalnu im ha'shela hazot. אם לא אפשרה. אמרתם שיורד גשם, כן? וכולם כזה, כן, יורד גשם, איזה עצוב. ואני אומרת, גשם זה די כיף. אני די אוהבת גשם. ואני חושבת, מה, זה רק אני שאוהבת גשם? יש פה מישהו שאוהב גשם? דוריס, לא, אתה על מיוט? לא כל כך. לא כל כך. אני מסכים איתה, כן. אני מסכים, יש זמן להיות בבית, לעשות משהו שלא הספקתי לעשות קודם, וזה מתנה להיות בבית או משהו כזה. זאת הרגשה, לגמרי, נכון. אז, ובכלל, השאלה הזאת, מה, זה רק אני? זאת, השאלה הזאת, שאנחנו שואלים את עצמנו לפעמים, אז בדיוק על גשם, אני לפעמים שואלת את עצמי, זאת רק אני? וכנראה זאת לא רק אני. הנה ג'ושו גם חושב ככה. סליחה, האם את יכולה לשאול את השאלה עוד פעם? האם הגשם עושה לך שמח? זה מה שאת אומרת? כן, כן, זהו. אוקיי. כן, כן. העיקר, אבל העיקר, זה השאלה הזאת, זאת רק אני? או זה רק אני? כן. That's the idea. למשל, עוד דוגמה. אליסה, אני חושבת שדתך שונה בגלל שאת גרה בישראל, אין מספיק מים שם. אז לדתך, הגשם זה תקף. Does that make sense? היא מרוסיה, אבל היא מרוסיה. אבל כן, נולדתי מרוסיה ואז גרתי בארץ הרבה שנים. עכשיו. חסר לי גשם. לא היה לי מספיק. גם שלג. אני אוהבת שלג. אני אוהבת. באמת? את מרוסיה ואת אוהבת שלג? למה כי גרתי בישראל? אם אתה שואל רוסי ממוצע, רוסי סטנדרטי, כן, נגיד מי מרוסיה, אלכסנדר מרוסיה, או מישהו ממדינה קרה, גר במדינה קרה כל הזמן, בטח שלא אוהבים, לא שלג ולא גשם, אוהבים שמש. אני אחרי כל השנים בארץ, בבקשה לא, רק לא שמש. אני לא. אז תגידו לי, שנייה, תגידו לי אתם, השאלה הזאת, זאת רק אני?
מתי אתם שואלים, על מה אתם שואלים את השאלה הזאת? זה רק אני? על מה אתם חושבים שזה רק אתם? אני חושב שזה רק אני, בדרך כלל שאומר את האמת. לא, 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 לא. אומר את מה שאני חושב באמת. לפעמים אני מרגיש שזה רק אני. אני יודע שזה לא נכון, אבל זה מרגיש לפעמים. עכשיו אתה יכול לשאול האם עוד מישהו. זאת ההזדמנות. עוד מישהו כמו וינסנט? כן, אני לא, אני סוגע. אני קצת, אף פעם לא שיקרת, וינסנט, אף פעם לא שיקרת. אני יכול, אבל זה ממש, לא הרבה באמת, לא. אני יכול ואני כן, אבל בדרך כלל לא. מאוד מאוד אוהבת אנשים שמדברים, כאילו, שאומרים ישירות מה הם חושבים, גם אם זה פוגע, גם אם זה פוגע, אני מעריכה את זה באמת. זה מאוד ישראלי לדבר ישר. כן, צריך אומץ, צריך אומץ בשביל זה. אני חושבת, כמו מישהו שלא גדלתי בארצות הברית, אני חושבת שבארצות הברית הם לא אוהבים מאוד לדבר מה שהם חושבים. When you, how do you say, as compared to, לעומת? I want to say, לעומת, לעומת עוד מדינות. אני חושבת שבארצות הברית זה שונה מאוד. זה בדיוק בארצות הברית שהם לא כל הזמן מדברים מה שהם חושבים. אני חושב שזה, אולי זה רק בסיאטל. אני חושב שזה אולי רק בסיאטל. אבל בדרום, אני חושב שלא קונה מחשבות. גרתי בניו יורק, בפילדלפיה, I think, I'm sorry. כולם אותו דבר, כולם כחולים. צריכה מדינה אדומה. I don't want to argue, but okay, I think I made my point. אז את לא רוצה להתווכח. לא רוצה להתווכח, to argue. פשוט לא מסכים. יש אמריקאים שלא אכפת להם. זה אישי. זה אישי, זה עניין של אופי. כן, וגם זה עניין של מקום. ותרבות, יש תרבויות שונות בארצות הברית. לא כולם עושים אותו דבר. אני זוכר שיש מושג, יש מושג דוגרים, לומר משהו דוגרים. דוגרי. ואני חושב שזה ערבית, נכון? זה ערבית? דוגרי, כן. זה פילה. מה אומר? מה זאת אומרת? ישר, ישר. תרגום הוא ישר. ישר, זה קונוטציה חיובי או שלילי? זה תלוי בבן אדם. אבל רוב הזמן זה משהו טוב. אם אתה דוגרי, זה משהו שאומר את זה... ישר בלי ללכת סחור סחור. כמו תכלית, תכלס. תכלס, כן, תכלס זה חוסך לך זמן, אבל דוגרי זאת להגיד את האמת, כן. תכלס זה כאילו לעניין, קצת שונה, תכלס זה לעניין, כן? ודוגרי זה להגיד את האמת, תכלס זה לא תמיד אמת, אתה יכול לשקר תכלס, אבל דוגרי זאת האמת. אוקיי. המילה שאני אוהבת בעברית זה דווקא. דווקא. זה מילה יאומה. אני לא יודעת מיידיש דווקא. מאיפה זה? דווקא. לא יודעת. למה אתה עושה ככה? בילד שלי היה. בן שלי, למה אתה רוצה לך? דווקא. דווקא. זהו. למה אתה רוצה ללכת לשם? דווקא. לא צריך שום הסבר. זה לא קל לתרגם דווקא לאנגלית, נכון? אני עדיין לא יכול להסתמש בזה. אני עדיין לא יכול להסתמש בזה. I think you could say for spite. In English, maybe it's for spite. כן, אבל לא, גם זה. לא דווקא. אבל גם, כאילו, למה דווקא היום? אני מתרגמת את זה כ-out of all other options. Why today out of all days? למה דווקא אני? Why me out of all people? כן. כשיש הרבה אופציות, כשיש הרבה אפשרויות, אבל
זאת האופציה שנמצאת מולכם, זאת האופציה שמישהו, אתם עושים, זה דווקא. כמו after all, נכון? כמו after all. דווקא היום. לא, לא בדיוק. Of all things, of all things. כן. דווקא... אבל, אליסה, יש גם... אני חושב שדוריס אומרת אולי כן, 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 לעשות דווקא, זה משהו כן, כך. לעשות בדווקא. לעשות דווקא. לגמרי, זה כמו דווקא. המשמעות העיקרית היא out of all things, this, כן. דווקא, והמשמעות הצדדית, הסלנגית יותר, זה לעשות בדווקא. למה, כאילו, כן, לעשות בדווקא, to do out of spite. To spite someone. Yeah. Okay. Doris, מסכימה? כן. אוקיי. אמרת, מישהו אמר משהו שמזכיר לי, מישהו פה אמר משהו על הישראלים, על איך הם מדברים בפרנק, אבל זה מזכיר לי על היום, לא, אתמול. אתמול ידידה שלי, ראי לי תמונה של חתול, ואני ממש אוכל חתולים, וכשהראיתי לה את החתול בתמונה, היא אמרה, אני שונא את זה. אבל זה ממש פרנק בשבילי, אבל זה לא מפחד, זה לא מעצבן אותי, בגלל שאני יודע שאנשים מישראל הם פרנק, אבל כן, פתאום חשבתי על זה. כן, אני מעדיף דברים ככה, באמת. נכון, נכון. אני זוכרת שיש לי, הייתה לי חברה שהייתה באה לבקר בעיר שלי, ואני אמרתי, כן, את באה, נגיד, בחודש הבא, בואי ניפגש, נדבר, אומרת, את יודעת מה? זאת פעם ראשונה שאני טסה, זה דווקא לא היה בירושלים, כשהייתי במוסקווה. היא אמרה לי, אני פעם ראשונה במוסקווה, ואני אוהבת לחקור את העיר לבד. ואני כאילו לשנייה הרגשתי כזה פינג, הרגשתי כזה אוץ' קצת, כן? ואז הבנתי, לא, יש לה את האומץ וכל הכבוד לה, שהיא אומרת לי ישירות מה נוח לה, מה טוב לה, ברוך השם, עדיף ככה מאשר מישהו שמנומס וסובל, וגם זה יגרום לי לסבול, למה? למה? תגידו ישר. האם היא אמרה את זה בדרך נעים? כן. היא אמרה את זה בדרך, אוקיי. כמו, אני רוצה לחיות לבד, לא כזה. לא כך, היא אמרה, אני אוהבת לחקור את העיר, אני פעם ראשונה בעיר הזאת, אני אוהבת לחקור את הערים, פעם ראשונה לבד, פעם הבאה, בהחלט כמובן. היא כן אמרה את זה בדרך מאוד נעימה והגיונית וסבירה, אז בסדר. זה מעניין. קרה לכם? כמו לווינסנט וכמוני, שמישהו אמר לכם דוגרי. כן, פעם מישהי אמרה לי, וזה דווקא קרה פה בקנדה, וידוע יש מונוטין שהקנדים מנומסים מאוד, אבל מישהי מפעם באוניברסיטה, היינו ב, לא יודע, מבלים ככה כמה חברים בדירה, ומישהי שאני בקושי מכיר, היא הסתכלה עליי ואמרה לי, אתה יחסית איש נמוך מבחינת הגובה שלי. והסתכלתי לה ככה, זה פעם הראשונה שמישהו אמר, מישהי אמרה לי את זה. וזה הפתיע אותי, כי אני לא חושב את עצמי כאיש נמוך, אני 1.80 מטר, וככה, זה כאילו. היא גבוהה. כן, כן, יחסית לאישה היא גבוהה, כן. כנראה אולי ממוצע סקנדינבי או משהו, לא יודע, אבל אולי בגלל זה. הרגשתי לא נעים? כן, כי זה פעם ראשונה, ותמיד אני שומע את ההפך, שאני קצת, יחסית לאיש ממוצע ים תיכוני, קצת גבוה, אבל זה תלוי בבן אדם. זה עניין של ים תיכון מול החצות קרות יותר. אני, כשביקרתי ביפן, הרגשתי כל כך טוב, סוף סוף כולם בגובה שלי, אני נמוכה, אני קטנה, כולם בגובה שלי, איזה כיף. בכיף, בכיף. ויש להפך,
אתם מנחשים מה הארץ עם האנשים גבוה ביותר בכל העולם? לא. איפה? זה הולנדיה, הולנדיה. לא מופתע. דפנה. או, כן, כן, דפנה. לא, לא, אני אחת מטר ב-64. זה גבוה. לא, אבל יש הרבה גברים זה גבוה, כן, זה ב-2 מטר או זאת. אז למה זה קורה? אוכלים יותר טוב? אוכלים עצים. לא, עצים, חלף. חלב? חלב? חלב, כן, הרבה גבינות. הרבה גבינות. לא חושב שזה עניין של צורה. אליסה, מה הגובה שלך? אני לא זוכרת, אתם מטר 60 ומשהו. קטנה. משהו כזה, מטר 60 ומשהו, לא זוכרת. 60? מזמן לא... למשל, אני מטר 55. אליסה, אני חושבת שאנחנו... אני לא נמוכה, אני בינונית. מה הייתי את זה באותו גובה? כן. מתי אנחנו פגשתי? אני חושבת שאנחנו אותו, יש לנו אותו הייט. גובה. גובה? אז מה הגובה שלך? אז אני יודע את הגובה שלך. אני נמוכה מאוד. אז 5'4", 5'4". Yeah, so we're short. 5'4". מטר 50, משהו כזה. כן, אנחנו משתמשים עוד מערכת למדוד את הגובה בארצות הברית. במיוחד בטקסס? בטקסס יש נשים. אבל מגישים לגובה, מה קרה? מה? לא שמענו את הכל. או, ג'וש, שתדע? לא, לא. כן, ג'וש, לא שמענו אותך. אז במיוחד פה בטקסס, הנשים, הגובה שלך, הנשים ממש, ממש, ממש טוב, שכחתי את המילה הזאת. אבל גבוהים, כדוגמה, הנשים יותר גבוהים, גבוהות. נשים גבוהות. כן, נשים, הנשים יותר גבוהות ממני. ואני, I'm like 5'8", no, I'm like 5'9". Average. Well, I don't know only in meters. 5'9" Five inches. Man is like. Yes. Come on, meter. Meter 80. Inch system is. Lama da lama afa im khosh. Ma kara le gashem? Le gashem le gova. Kara. Это где ты шов? אז אני חושב שיש בעיה אצל ג'ושוע בחיבור. כן, כן. Hey Josh, your audio is cutting out. אפרופו, מטרים versus אינשים, אם אנחנו דיברנו... אתם שומעים אותי? שומעים אותי? לא. עכשיו כן. עכשיו. לא, לא רואים אותך. היום. לא שומעים. שלום. שמענו רק שומעים אותי ו... שלום, סליחה שאני מלחר. לא נורא, הכל טוב. את רוצה להיות פה עם מתקדמים, פה זה מתקדמים. את נשארת עם מתקדמים, כן? Do you want to be with the advanced or intermediate? Intermediate, please. אני אתן לך לינק שנייה. תודה. עכשיו, אין בדמה.
בבקשה, בצ'אט. לא, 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 זה לא. זה מין דוק, זה משהו שכדאי, כדאי שיהיה פתוח, something worth having opened, but this is the link to intermediate. Yeah, the last one. היא אוהבת משקפיים שלך. That's a dash. בבקשה. אבל הייתי לי בעיה עם הזום, אני לא יודעת מדוע. לא יודעת מה? עכשיו רואים אותך טוב. ושומעים. אלינה? You need help? כן. You don't... את לא יודעת מה? אני... לא, לא הייתי... אני לא הייתי לי להיכנס לזום, וזה מה שאני מאוחר. אבל אני לא... But right now, do you see the chat? כן. So there's the link. You just click on the link and you are supposed to be like, go to the room instantly. Slicha, but I'm looking for chat. At the bottom. Ah, can he not chat? It says chat, it likes look like a click like that. Okay, in my reality, what's that? What's that? Alisa, at nimtzet akshav beYisrael o beAnglia o eifot? לא, אל תשאלו אותי איפה אני נמצאת, תעזבו מה זה שאלה מסובכת. לא, למשל היום. למשל, איפה אתה? בספרד. בספרד? בספרד. בספרד למשל, כן, לא משנה. זה יותר מדי, לא שווה להסביר כל פעם. את מבקרת את תהילה? אני דווקא בספרד, אבל אני לא יודעת איפה תהילה בדיוק. אני לא יודעת באיזה... מסעד. Aliad Marcelona, Daroma mithi Marcelona, Aliad Ayam. אני דווקא לא, אני דווקא בצד האחר, אבל בסדר, אבל יכול להיות, נדבר, אנחנו צריכות לדבר על זה. למשל, אני השבוע בעצם ביום חמישי, אני נסעת למקסיקו, לקנקון, אז פעם הבאה אני כנראה לא אגיד. אבל כן, אני נסעת לחופשה. וואו, נייס. אני אוהב את קנקון. שם יהיה גשם, כמו שאני ראה במזג אוויר. שם יהיה גשם. אצלנו פה, בינתיים, אין גשם. דווקא פה גם גשם כבר, אני פה שבוע, וגשם כל הזמן, זה ליד עיר לוגו. יש עיר לוגו, אז זה... איפה זה? איפה? עכשיו, האמת שלפני שבוע, בן שלי חזר מספרד, הוא היה בחלק הבאסק קאנטרי, כן? בסן סבסטיאן, בבלבוע, וכן, מאוד יפה, כאלה תמונות יפות. אבל באסק זה לא ספרד, לא? לא, מה זה? אליסה, את מדברת ספרדית? אני לומדת ספרדית, חשבתי שיש לי, חשבתי שקצת, אבל תכלס לא. לא, אני יכול להבין אם יש לי טקסט, איזה טקסט כתוב, אני יכול להבין, זה מאוד עוזר לי. אני אומרת לעצמי תודה על כל מילה שלמדתי, אבל לדבר אני לא מדברת. כן, אני צריכה איזה פרויקט לספרדית, אבל אין לי. וינסנט יש לו קבוצה בפייסבוק, ישראלים, ישראלים שלומדים ספרדית. אחי קאב, הוא מכיר אותך. באמת, הוא אמר לי שהוא מכיר אותך, אליסה. מי זה? אחי קאב, אחי קאב. אני לא זוכר, אחי קאב? כן, הוא גר בספרד, ספרד, how do you say, Spain. ספרד? ספרד. ספרד. כן. אולי את מפורסמת ואת לא יודעת. זהו. מכירים אותך, הרבה אנשים מכירים אותך. זה מפחיד, זה קצת מפחיד.
בגלל שהפעם הראשונה שהגעתי להקבוצה הזאת, זה חרך לפני שנה, ואמרתי שאני עושה Hebrew Hub Chat, והוא אמר משהו כמו, או, עם אליסה? כן, עם אליסה. אולי זה יוחאי? אני מכיר. יוחאי? מה? אולי יוחאי? לא? יוחאי, לא, מה זה? איזה שם? השם שלו? השם שלו, אחי קם. אחי קם, לא? הוא מישראל. אולי הוא מכיר אותי דרך קבוצת, יש קבוצת דיג'יטל נומד, נוודים דיגיטליים בישראל, אולי הוא משם? לנגרופס, יש קבוצה בלנגרופס. בעצם כן, בעצם אתה צודק, אני צריכה לנסות. לנגרופס, כן. כן, צריך לנסות. תקשיבו, היה לי רעיון. ושם יש יוחאי. יש שם. בקבוצה הזאת, יש יוחאי. יוחאי, הברזילאי. יוחאי ברזילאי. לא, הוא לא ברזילאי, הוא ישראלי. אולי זה הוא, יכול להיות שזה הוא, יש יוחאי אחד שהוא, יש לו ערוץ יוטיוב לברזילאים שלומדים עברית, כן? כן, אני שיר הקבוצה הזאת. הוא בחור מקסים, אני מכירה אותו, כאילו דיברנו דרך צ'אט, אני לא פגשתי אותו אישית עדיין, אבל יוחאי ממש, כאילו איש טוב לב, ובאמת עושה הרבה לברזילאים שלומדים עברית, והוא באמת, הוא יודע הרבה על השפה, ויש לו הרבה אהבה על מה שהוא עושה. פשוט, כן. את מדברת על רבי? רבי, הקבוצה של רבי? לא? לא. סליחה, אני לא מכיר את הקבוצה הזאת. כן. יוחאי, אני לא יודעת אם יש לו קבוצה, יש לו יוטיוב. הוא יותר ביוטיוב. אבל זה לברזילאים. זה דווקא לברזילאים שלומדים עברית. בקיצור, תקשיבו, יש לנו 20 דקות, אולי יש לנו קצת זמן. היה לי רעיון אחד לפעילות, זאת הייתה פעילות, סליחה שזה עכשיו לא קשור לשיחה, אבל אני רוצה לעשות את זה. עכשיו, למה היה לי את הרעיון הזה? תכף תבינו. לא, אני אגיד לכם. מה שקורה עכשיו בארץ, עכשיו קורה בלגן, בגלל ה... בחירות. אבל אני לא אוהבת לדבר על פוליטיקה, אז רציתי לקחת את זה קצת רחוק, ורציתי שאנחנו נעשה לנו, שאנחנו נעשה בחירות. איך? רציתי שתחשבו על דברים שהם דברים מהסוג רק אני, מי זה התחלנו? רק אני. מה, רק אני זה? רק אני אוהבת שלג, רק אני אוהב, כן, או למשל, מה? רשמתי, רק אני לא אוכלת ארוחת בוקר למשל. תחשבו על דברים רק אני, תחשבו לכם כאילו עכשיו, ורציתי לחלק אתכם לכמה קבוצות, several groups, ואתם באופן אפילו לזוגות, כן, נעשה את זה לזוגות, ואתם בזוג תנסו למצוא דבר אחד שחשבתם שזה רק אתם, אבל גם הבן אדם השני גם עושה את זה, אוקיי? אז לשאול הרבה שאלות? כן, אתם תספרו מה, אתם חושבים שרק אני, תדברו עם בן אדם השותף שלכם, חושב שרק הוא, ותמצאו דבר אחד שהוא משותף, ותחשבו שאתם עושים מפלגה. מפלגה? וואו, פארטי. פארטי. פה בישראל יש 25 מפלגות, או היה עוד פה. כן. יותר ממאה. אנשים כמוכם. תעזור מפלגה לאנשים כמוכם, תחשבו על סלוגן של המפלגה, תחשבו על שם של המפלגה, תחשבו על מסקוט של מפלגה, ובשבילי למה כדאי, וכמובן הכי חשוב, זה למה... יש לי מפלגה. אני הייתי בוחרת במרץ, עכשיו קיים? מרץ קיים או לא?
ליצור, ליצור מפלגות חדשות, נכון? זה מובן. כן, עכשיו ניפרד לזוגות, ונחשוב על מפלגה, כל זוג חושב על מפלגה, ואז חוזרים, ואתם מציגים את המפלגה שלכם, אוקיי? אוקיי, רעיון טוב. ואז נצביע, והפרמטר של ההצבעה הוא, יש לנו כמה פרמטרים, פרמטר אחד זה, אתם תקבלו פלוס על אם מישהו, אנשים מהקבוצה יגידו, גם אני, גם אני, גם אני, לא, לא, לא אתם, אתם שניכם לא אוכלים ארוחת בוקר, ועוד שניים יגידו, גם אני, יופי, קיבלתם פלוס אחד. עוד פלוס אפשר לתת למפלגות, אם יש למפלגה הזאת תועלת לכולם. איזו תועלת מפלגה כזאת יכול להביא לכולם? תועלת. אוקיי. לחסוך כסף. זה benefit, נכון? benefit, תועלת? כן, כן, benefit. תועלת לכולם, benefit for everyone. כאילו, אנשים שאוכלים ארוחת בוקר, למשל, אני מפלגה של אנשים שלא אוכלים ארוחת בוקר. אז אני חושבת שיש הרבה אנשים כמוני, ויש מזה תועלת לכולם, שאני לא תופסת מקום בבית קפה. כאילו, ויש מקום לאחרים בבוקר בבית קפה. שיש לי יותר שעות לעבוד, ויש מזה תועלת לבוס שלי, כשאין לי. משהו כזה. אז תחשבו על זה, אני עושה לכם break rooms, doing break rooms. מה זה תועלת, אליסה? מה זה תועלת? Usefulness? Benefit, כן, תודה רבה. benefit. רגע, כמה אנחנו פה? advantage. אוקיי, אנחנו צריכים 8 assign automatically create. אוקיי, 1 2 3 ו 10 דקות. יש לנו 10 שכחתי להגיד 10 דקות כי ברור, כן. אוקיי, גבריאל, את צריכה ללכת ל... גבריאל? גבריאל, hello, are you here? Gabriel, can you hear me? You need to join your room. ואני לבד שם. אתה לבד. אוקיי, אז בוא תשאר פה, אתה צריך להיות עם ונסה, והיא כאילו שם. אבל היום אני רוצה רק לנסות advanced, קבוצה advanced. כי אני לא בטוח שאני מדבר עברית טוב מאוד. בסדר, בטוח. וינסנט, היית לבד גם, נכון? מי שהיא הייתה צריכה... מיקרופון, וינסנט. אז וינסנט... לא, היי שם, אף אחד. בסדר, אתם תהיו זוג, אתם מפלגה. כן, וינסנט ואלכסנדר, אתם פשוט תהיו יחד. אוקיי. כן, אז אנחנו צריכים למצוא דבר שרק אתם אוהבים, רק אתם עושים. Find anything that only you do. למשל. מדבר לעצמי, בקול. אלכסנדר, אתה מדבר עם עצמך בקול? לפעמים כן. אוקיי, אז יאללה, מפלגה. You can make a fry, כן? או שאתם רוצים לחפש משהו אחר. אלכסנדר, יש משהו כזה שרק אתה? לא יודע, באמת ש... אין לך דבר כזה שאתה חושב, מה, רק אני? רק אני כזה, רק אני? רק אני.
מה עושה? מה אני עושה? רק אני לא יודע. אוקיי. נלך על דוגמה של וינסנט, מדבר עם עצמך. איפה אתה מדבר עם עצמך? כאילו, יש מקום מסוים? שאלה בשבילי או בשבילו? בשבילך. כשאני בדירה שלי, כשאני במכונית שלי, לפעמים אני חושב, אני מרגיש שזה עזור לי לבנות את השיחה לפני שאני במצב איפה אני צריך להשתמש בה. יפה. אלכסנדר, אתה עושה את זה? יש לי בעיה שאני מבין לא כל כך טוב עברית. לצערי... אין בעיה, הוא לא מבין מה שאמרתי. לא, אני לא מבין טוב מאוד, בנצל. אבל זה נכון, when you speak to yourself, do you speak to yourself? If you do, why? And can you make a party, a political party? כן, לפעמים אני מדבר את עצמי. עם מי, אבל בלילה כשאני לישון. כשאני ישן, כן. אוקיי, ישן, אז כן. אתם מפלגה של אנשים שמדברים לעצמם. You are a political party of people talking to themselves. מה השם של המפלגה? תנו שם למפלגה, give name to the party. העצמאים. עצמאים, you know what that means, right? It's the solopreneurs. Oh, no. Solopreneur. Also independent, but yeah. מה, לא הבנתי את המילה שאמרת, אפילו באנגלית. Solopreneurs is, what's that? מישהו שפותח עסק? Somebody who was entrepreneur that word entrepreneur לא זאת מילה צרפתית לא יודעת אבל זה כאילו it's English עצמאי זה גם independent וגם מישהו בונו עסק כן מישהו שיש לו עסק כן אוקיי, אז מה יכול להיות הדמות שלכם? What would be your הדמות, the image, the mascot של מפלגה, של אנשים לדבר? מה זאת אומרת דמות? מה, מי או מה מייצג את המפלגה שלכם? מה התמונה, שרואים את התמונה, כן. רואים את המישהו הזה או המשהו הזה, מבינים, זה הם, it's them. Our mascot, kind of like when you're at a football game and there's like the mascot, something to represent us. אני יכול למצות משהו, אבל אני לא רוצה לעשות הכל, אני רוצה לתת לו הזדמנות. I don't want to take, you know, I don't just want it to be all about me. כן, אלכסנדר, תחשוב, what can be the image of the party? Some... זה קשה בשבילי, אליסה. סליחה. וינסנט, בוא נמשיך. אז יאללה, אז אלכסנדר יושב פה ומקשיב, אלכסנדר is just sitting and listening. וינסנט, בוא נעשה אנחנו. דמות של המפלגה. מי מייצג את המפלגה? מלק. מי זה? מלק. מלך, like the king? מלך? כן, כן. כן, הוא יהיה מלק. למה מלך? אני חושבת את זה. לא יודע. אני חושב שבגלל שאני מעדיף לחשוב על אני מעדיף לחשוב לעצמי כמו משהו טוב, ואני מרגיש שמלך זה משהו טוב. זאת לא אומרת שאני מרגיש טוב כל הזמן, אבל אני מעדיף. אוקיי. אני חשבתי דג, כי דג מדבר עם עצמו, אף אחד לא שומע אותו, אבל אולי מדבר עם עצמו. כן. גם דג, אני פייסיס, זה סוג דג, כן, למה לא? אתה באמת? מזל דגים, אתה מזל דגים, אוקיי. אז מה, נלך עם דג או נלך עם מלך? מלך, דג? דג. דג, יאללה. אוקיי, עצמאים, דג. דג עם, איך לומר, כובע.
כובע של מלך. כובע. אה, דג עם כתר. כובע של מלך זה כתר. כן. כתר. כתר, כן, כתר. דג עם כתר, יופי. אוקיי, עצמאים מדברים על עצמנו. דג עם כתר. הכי חשוב. יש לנו שתי דקות בשביל להחליט למה זה טוב לכולם. למה טוב שיש מפלגה של אנשים מדברים עם עצמם. איזו תועלת אנחנו מביאים לעולם שמדברים עם עצמנו. איך זה עוזר לאנשים אחרים? אני חושב שזה יכול לעזור אנשים לבנות את המחשבות שלהם לפני שהם מדברים. לא יודע. אז אנחנו יכולים ללמד אנשים אחרים לעשות את זה, וזה מאוד מועיל. זאת פרקטיקה כמו מיינדפולנס או משהו, כן? זאת פרקטיקה שאפשר ללמד אנשים אחרים, וזה מאוד עוזר בחיים. כן. ואני חשבתי שזה עוזר, שאם אתה מדבר עם עצמך, אתה לא חופר לאנשים אחרים. אתה לא מעצבן אנשים אחרים. חופר זה סלנג, לחפור is literally to dig. אבל לחפור is להיות נודניק, ואם מישהו מדבר עם מישהו אחר, ומדבר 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 ומדבר, אז די די, מספיק, כן? נודניק. כן, אז אנחנו לא נודניקים. אנשים שמדברים לעצמם הם לא נודניקים. הם הוציאו, כשהם מדברים עם אנשים אחרים הם מוכנים כבר. הם לא אומרים שטויות. כן, כן, כן. נכון? אוקיי. טוב, אני חושבת שאנחנו מוכנים, והגיע הזמן לסגור את החדרים, אני חושבת. אוקיי. Close all rooms. זה כיף, אני אוהב את זה. כן, breakout rooms זה כיף, זה כיף, אבל כל פעם זה קשה לחשוב על פעילות שמתאימה לבריקאוט רום, זה עניין. אבל כן, זאת הזדמנות לדבר יותר. אבל בדרך כלל אני עושה סיבוב, כשאני עושה, אבל עכשיו... אוקיי, חזרנו, מוכנים? היה כיף? כן. אוקיי, בואו נחכה עוד 20 שניות שכולם יחזרו. אוקיי. ואז אני הולכת לשאול אתכם, מי אתם? וכן. ועוד 15 שניות, 14 שניות, 12 שניות, 10 שניות. זה חוזרים אוטומטית. אין להם מה לעשות, כן. לא, לא הבינו בדיוק מה לעשות, אבל דיברנו. אה, לא הבנתם. טוב, פעם הבאה. אני צריכה להסביר יותר טוב. כן, לא הבנתם בדיוק מה צריך לעשות, אה? אני הבנו בדיוק. בדיוק. מי שהבין בדיוק, זה אתם? עם מי היית אתם? עם הלנה. עם הלנה, אז אתם, אתם והלנה. לא, לא. איזה מפלגה? לא, לא, אני ודפני. אז תתחילו, מה המפלגה שלכם? ואנחנו כולם, שנהיה בבקשה בצ'אט. חזנה. כן, מפלגה של אתם ודפני. אתם? כן, אז קוראים למפלגה. רגע, אני עושה, אתם בצ'אט? אנחנו דיברתם או קפה עם גלידה. אוקיי. אז רגע, אז כשאתם ודפני מציגים את המפלגה שם, they're presenting their company, כל המקשיבים, all the listening ones, נותנים פלוסים, אתם יכולים לתת מקסימום שני פלוסים. You can do, give top, like two pluses. One is for גם אני, me too. If you listen to them, if you are like them, give a plus. And if you feel it's useful for everyone, אם אתם חושבים שזה טוב לכולם, תנו פלוס, אוקיי? מקסימום two pluses for a person. אחד, שתיים, שלוש, ואתם ודפני. מי אתם? כן. מה אתם? מפלגת זזים עם הקצב? אז הסיסמה, רוצה עוד אינפורמציה? סיסמה? כן, כן. כן, אז הסיסמה שלנו, ריקודים עושים אותנו שמח. איזה יפה. איך זה מועיל? יש לנו שלושה נקודות.
אחד, זה מוריד את הדיכאון בחברה, זה נותן לנו אנרגיה, וזה גם גורם לגוף להיות יותר בריא. וואו, רגע, אני לא מספיקה לפתור. אה, כן. איזה אופטימיסטי. מוריד דיכאון, מוסיף אנרגיה. יותר טוב. אנחנו צריכים לעשות קואליציה עם חתן. יש את התוכנית דומה. כן, גורם לגוף להיות יותר בריא. מדהים, מפלגה מדהימה. מי נותן פלוסים למפלגה הזאת? מקסימום שני פלוסים. גם אני... וזה מועיל. בצ'אט. תנו את הפלוסים שלו. בצ'אט. כן. Okay. Maybe we can ask if someone didn't understand the word, we can explain or something. הבנו. אתה רוצה לקבל יותר פלוסים, אתה צריך שיבין. Okay, קואליציה. אנה, את אומרת, את רוצה קואליציה. מה המפלגה שלך? עם מי את? אז אני עם יהושע, הקמנו מפלגה מרגיעה, עם שם מרגיעה, והתוכנית שלנו להרגיע אנשים באמצעות מוזיקה. אה, כן. והחלטנו ש... בכל תחנות צריך להשמיע מוזיקה, גם כל חברי הכנסת, קלאסית, מוזיקה קלאסית, וגם כל חברי הכנסת צריכים לא לדבר בכנסת, אלא לשיר. כמו אופרה, כמו אופרה. עוד פעם בפקשה. אחרון. כל חברי הכנסת, the Knesset members, צריכים לא לדבר, should not speak, אבל לשיר. או, כן. מי נותן פלוסים למפלגה של... אבל זה לא הכל עדיין. זה לא הכל, זה לא הכל. יש עוד. הם צריכים שיש לכם באמצע, יש אמצעי שם על מלחין של מוזיקה קלאסית, כמו לודוויג או יוהאן. זה קצת קצין, קצין, אבל קציני. אבל למה לא? כן, ואסור לדבר באופן שלילי, רק חיובי. וגם אם יש לנו בבית פסל של מלחין, לא משלמים מיסים. מה? If it's a statue of a composer, לא משלמים מיסים. They are not paying taxes. Taxes. Tax rebate. פסל של מלחין. איזה כיף היה. איזה כיף. לא, משל, חבל שעשיתי פעילות כל כך קצרה, צריכה להיות יותר ארוכה. יש לכם מצע כל כך חזק, you have a very strong platform. כן. כן. עשה קואליציה. כן, תעשו קואליציה, זה בהחלט, בהחלט. כן, מסכים, בשמחה. כאן, אנה וג'וש, מי עוד מוכן? Who else is ready? מי עוד מוכן? אישה ואני. אישה אוהבת לשים תמרים על פיצה, ואני לא אוהבת. מה עוד אישה? אנחנו לא אוהבים. מה מצאתם? על מה המפלגה שלכם? I'm sorry. So he כבר אמר על אחד, שאני אוהבת לשים תמר בפיצה, אני אוהבת, היא לא אוהבת, אבל... לשים תמר, איפה? בפיצה. את מרים, בפיצה, like dates, pizza with dates? כמו אננס. תמרים... תמרים זה האר הגבוה של אננס. Like, dates are like the big brother, they're better than... אח הגדול.
So, plusim sheli u lo? No, no. We don't have it. I need 10 plus rak bishvila omets. Only because of the dare to do something like that. אוקיי, עוד מישהו? עוד יש, יש עוד, עוד מישהו יש מפלגה? כן, אלנה. אלנה ו... אני הייתי עם הלגה, ודיברנו, עשינו מפלגה, קפה עם גלידה, קפה עם גלידה קפה. להסיף לכוס קפה, כפית אחת של גלידת קפה, גלידת קפה, כן? וזה משפר את הטעם של קפה, ולא צריך להסיף הרבה סוכר וחלב, שזה כוס אחד, כפית אחת קטנה, זה מספיק בשביל לעשות קפה יותר טעים, לשפר את הטעם, וגם כן, הלגה לא הבינה לי קודם, אבל לא האמינה לי קודם, אבל אנחנו יכולים לשתות קפה עם גלידת קפה כל השנה, לא רק בקיץ, אפילו בחורף. לקפה חם להסיף רק כפית קטנה של גלידה קפה, זה עושה את זה קצת יותר סביר, לא חם כל כך, ויותר טעים. תנסו, מי שרוצה להצטרף למפלגה שלי, תנסו. לפחות תנסו. נשמע טוב. אני חושבת שיצטרפו למפלגה הזאת הרבה אנשים, רק בשביל לנסות. אני כבר 7 שנים אני במפלגה הזאת. אני שתה קפה. גיליתי לעצמי אפשרות כזה של להסיף. קודם אספתי את הכל, ניסיתי כל מיני טעמים של גלידה. למשל ונילה, למשל אגוזים, או למשל צ'וקולד. צ'וקולד זה נותן מוקה. זה גם כן לא רע. אבל אני, כן, את הטעם של קפה, זה משפר את הטעם של הכוס, כל כוס קפה. ככה. אז תצטרפו למפלגה שלי. כן, וואי. את צריכה להיות דוברת של ממשלה. You are like, should be a government speaker. את במקצוע שלך, את מדברת? כי יש לך נוכחות, you have the presence, יש לך כריזמה לדבר, וזה, את מביאה דוגמאות, את מראה כוס, זה טוב, ממש טוב. Fly marketing. זה מקצוע שלי, אני חייבת לדבר. מה המקצוע שלך? אני עובדת עכשיו, אני גם כן סיפרתי להלגה, שעכשיו אני עובדת. בעצם, אני בעבודה, משלמים לי, אני מקבלת משכורת, כי אני עובדת מהבית כמתרגמת, as an interpreter, כן? אני מתרגמת. אז אני יושבת מ-9 בבוקר עד 3 בצהריים, עם זה, כן? כל הזמן, ומחכה לצלצולים. שמצלצלים לי, שאני מקבלת צלצלים, כן? אז אני עובדת, לפעמים שיחה שאני מקבלת, אני צריכה לתרגם, זה לוקח שעתיים, שלוש, אפילו, אפילו היה 4, 4.5, כן? כי זה בעצם למאגרים, it's to immigrants. באיזה שפות?
באנגלית ורוסית. ועכשיו זה מביך אותי, אני הייתי אמורה לשמוע מבטא, אבל לא שמעתי. זה מביך אותי כשאת המבטא שלי שומעים שלך לא. כן, אני חושבת שאני גרתי בישראל יותר זמן ממה שאת חיה בכלל. בת כמה את היית שאת הגעת לישראל? אני הייתי בת 17, אחרי בית ספר, מיד אחרי בית ספר, זה היה בית ספר יהודי. את היית בת 17, כן? אני הייתי בת 25, ו-25 שנים גרתי בישראל. אז יותר ממני, בסך הכל, כן. הרבה גלידה. כן, כן. אני גרתי, כן, התחלנו מרחובות. רחובות. בכפר גבירול. יש גלידה מקסימה ברחובות, באמת. אני מאוד אוהבת את הרחובות, כן. אבא שלי קבור ברחובות. כן. אבל עכשיו את בארצות הברית, כן? עכשיו אני בארצות הברית, כן. אני גרתי כמעט כל הזמן בירושלים. גם אני, כן, איזה שכונה? אני גרתי 9 שנים בבן יהודה, בן יהודה 19, בן יהודה פינת הסתדרות, זה היה שם מקמה שלישית, כן, אחר כך אני גרתי בקטמונים, קטמון, אני חושבת, הכי כזה, ובן שלי למד שם בבית ספר, שכחת כבר את זה, בעצם במלחה והיה, נו, בקיצור, כן, הייתי מכירה בירושלים, עכשיו כבר. מסיבות משפחתיות עברתי להיות עם אמא שלי שגרה אז בלוס אנג'לס. הבנתי, אבל יש לך עברית מצוינת. ומאז אני כבר 20 שנים, כן. כן. יופי, טוב, חברים, פשוט הגיע הזמן, אנשים מתחילים פשוט להגיד להתראות ולעזוב, כי כבר עברנו את הזמן ממש. להתראות, להתראות. בין המפלגות, מפלגה של, רגע, איפה אתם? של אתם ודפני, אתם מדהימים וקיבלתם המון פלוסים, ושל, מי זה היה? של אנה וג'וש, מפלגות כאילו המובילות. זה אני וג'וש וחתם ודפני, וג'וש כבר עזב, אבל אני אכתוב לו, אני אכתוב לו שמפלגה שלו, ובכלל צריך ליצור קואליציה וכולם יהיו ביחד, והיה כיף. תודה לכם. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, אליסה. תודה רבה. להתראות. הכל היה מעוניין. מעניין, יופי. הכל. תודה, אני רק שומרת לי. זה מהצ'אט. היה מעוניין. מעניין, יופי, אני שמחה. יאללה, שיהיה לכולם שבועים שבוע טוב. Recording stop.